על שרשרת. כלל שרשרת. אתם זוכרים חברים שבנוסחת הסתברות שלמה הסתברות של A בהינתן B שווה להסתברות חיתוך חלקי הסתברות התנאי. זוכרים את זה? אבל תסתכלו, גם דבר הבא אתם אומרים לדעת ולזכור, ואז מכאן אנחנו רואים שהסתברות של A חיתוך B היא שווה, אם אנחנו מסתדרים כאן אגפים, להסתברות של B כפול הסתברות של A בנתן B. זוכרים? הייתה לנו כזו נוסחה. זה בעצם כלל שרשרת לשתי מאורעות. אני רוצה להדגיש אותו שוב ולדבר עליו קצת. זה כלל שרשרת. תסתכלו מה כתוב כאן. כתוב כאן משהו מאוד אינטואיטיבי, חברים. בצד שמאל כתובה הסתברות, רשומה הסתברות, שיקרה A וגם B. אז בעצם כלל שרשרת אומר דבר הבא. כדי לחשב הסתברות כזו, נחשב קודם הסתברות ש-B יקרה, זה כאילו צעד ראשון. ואז נכפיל בהסתברות שיקרה A בהינתן ש-B קרה, זה צד שני. זה כלל שרשרת. במקום לחשב בו זמנית שקרה A ו-B, שלב ראשון נחשב הסתברות שקרה A, ואז שיקרה A בתנאי ש-B קרה. לזה קוראים תנאי שרשרת. הוא עוזר לנו לחשב הסתברות של חיתוך. פותרים את זה, מחשבים את זה בשלבים. לא עשיתי שום דבר, זה נוסחה משיעור שעבר. תסתכל אייל, זה נוסחה של הגדרת הסתברות מותנית, נכון? עברתי אגפים, נכון. אבל אני אומר עכשיו, תסתכל על זה בצורה הבאה. כאן מבקשים ממך לחשב הסתברות של חיתוך, נכון? אז זה יכול להיות קשה, לפעמים זה יכול להיות קשה. אז יש נוסחה. תסתכל מה היא אומרת. היא אומרת תחשב רק, קודם רק הסתברות ש-B קרה. ואז תחשב הסתברות ש-A קרה בתנאי ש-B קרה. כלומר, אתה עושה חישוב בשלבים. כאן שואלים אותך מה הסתברות שקרה גם A וגם B. אתה אומר זה שווה להסתברות שקודם יקרה רק B. כן, נכון, יש פה רק B. ואז ש-A יקרה בתנאי ש-B קרה. לנוסחה כזו קוראים לה שם, קוראים לה בשם, זה כלל שרשרת לשתי מאורעות. יאל, זה ברור? כן, כן. עכשיו תסתכלו, כן, בואו נרחיב את זה, חברים. יש לזה הרחבה מיידית לשלושה. מה הסתברות שיקרה A וגם B וגם C? רעיון אותו רעיון. נעשה שלב שלב. שקודם למשל יקרה C, ואז בתנאי ש-C קרה שיקרה B, ואז בתנאי שקרה C וגם B שיקרה A. לזה קוראים כלל שרשרת. ועוד פעם, הוא עוזר לנו מתי? הוא עוזר לנו לחשב הסתברות של חיתוך. לפעמים זה קשה. קשה לחשב הסתברות שיקרה הכל בו זמנית. אז אנחנו פותרים את זה בשלבים. קודם שיקרה אחד מדברים, ואז שיקרה דבר שני בתנאי שראשון קרה, ואז שיקרה דבר שלישי בתנאי ששני הראשונים קרו. לכזה דבר קוראים כלל שרשרת, ואתם מיד רואים שאפשר להרחיב אותו לארבעה דברים, לחמישה. איגו, מה סימן גם לנסי להביא בסוף? איפה, איפה? מה זה? בסוף. פסיק. פסיק. הבנתי, הבנתי. זה פסיק זה וגם, הבנתי. כן, כן. שאלה טובה. זה חיתוך כאילו. כן, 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 זה שאלה טובה. אני אגיד לכם, כן, כן, זה חיתוך. הרבה, קודם כל טוב ששאלתם, בהרבה מקרים במקום חיתוך רושמים פסיק, אבל זה חיתוך, כן. אז זאת נוסחה, זה כלל שרשרת לשלושה, ואתם רואים כבר איך מרחיבים אותו לארבעה וזה, ואנחנו נעשה תרגילים עליו. זה דווקא נוסחה שימושית. רק תגידו לי לארבעה, איך זה יראה לארבעה? A וגם B וגם C וגם D, איך זה יראה בנוסחה? שקודם יקרה D, נכון, ואז כפול C של D בהינתן D, שאז יקרה C בהינתן D,
ואז מה צריך לקרות? הסתברות של A, B? לא, אחת אחת. אז תסתכל, B. של B בין כן, C ו-D. C. בהינתן של... כל מה שקרה עד עכשיו. אחרי זה A בהינתן A, B, C. A בהינתן B, וגם C וגם D. אוקיי, לא C, D. פשוט פותרים את זה בשלבים. קודם שיקרה רק D. ואז שיקרה C בתנאי ש-D קרה. ואז שיקרה B בתנאי שקרה C ו-D. ואז שיקרה A בתנאי שכל השאר קרו. זה פתרון בשלבים. אתם תראו עכשיו בתרגיל, שהנוסחה הזאת לפעמים היא מאוד מאוד נוחה, מאוד מאוד עוזרת. עכשיו תראו את זה עוד מעט. אז לזה קוראים כלל שרשרת. וההוכחה היא די פשוטה, פשוט פותקים כאן את האיברים האלו לפי הגדרות. רושמים למה שווה זה לפי הגדרה, רושמים למה שווה זה לפי הגדרה, רושמים למה שווה זה לפי הגדרה, ואז הכל מה שאפשר לצמצם מצטמצם, ומקבלים בדיוק את זה. כלומר, ההוכחה של הכלל שרשרת היא מאוד פשוטה. פשוט לרשום כל הסתברות מותנית למה היא שווה. אוקיי, אז זה כלל שרשרת. עכשיו ממש, עכשיו נתרגל אותה. רשמתם? אז תרשמו, תרשמו, תסיימו לרשום ואנחנו נעשה תרגיל. אוקיי, יש לנו תרגיל טוב? כן, יש. אוקיי, אז בואו נעשה תרגיל. היום בעיקר נותרו לנו רק תרגילים. אוקיי. תרגיל. יש לנו חפיסת קלפים. מה זה חפיסת קלפים? יש הרבה חפיסות. אז זו חפיסת קלפים סטנדרטית. יש בה 52 קלפים, אני אעשה לכם עכשיו copy-paste לקלפים, מי שלא יודע או שכח. אוקיי, שנייה, איפה קלפים? הנה. זה לא הכל, יכול להיות זה כל הקלפים, אז זה לפחות חלק מהם. אז זה הקלפים. אוקיי, כן, אז יש פה 2, 3, מ-4 סוגים, 5, מ-4 סוגים עד 10, ויש פה מלח, מלכה, כן, כל מיני זה. אז יש לנו חפיסת קלפים של 52 קלפים. מה אנחנו עושים? בוחרים באופן אקראי. אז זה עניין של הסתברות נכנס, באופן אקראי אחיד. שתי קלפים ללא החזרה. זהו, זה ניסוי. אז יש לנו חפיסת קלפים 52 קלפים, אנחנו בוחרים באופן אקראי אחיד, שתי קלפים ללא החזרה. מה זאת אומרת שאנחנו בוחרים בצורה אחידה קלפים? איך אתם מבינים את זה? שהסתברות לכל קלף להיבחר היא אותה הסתברות, נכון? זה סימטרי. כל קלף אפשר לבחור באותה הסתברות. אין עדיפות לאיזשהו קלף. ואיך אתם מבינים שהבחירה היא בלי החזרה? מה זאת אומרת? ללא החזרה. שאי אפשר לבחור אותו קלף יותר מפעם אחת. קלף שנבחר, אי אפשר לבחור אותו שוב. אנחנו לא מחזירים אותו. נכון. זה הניסוי. אוקיי. מה שואלים אותנו? הנה שאלה. חשבו הסתברות, את ההסתברות, שנקבל שתי אסים. שתי אסים. חשבו את ההסתברות, שנקבל שתי אסים. סך הכל אני מזכיר לכם, יש פה 4 אסים. יש פה אס כזה, יש אס כזה, יש אס כזה, ויש עוד אחד שלא רואים אותו. יש סך הכל 4 אסים, בסדר? אז חשבו הסתברות שנקבל שתי אסים. מציעים שתי קלפים, מה הסתברות ששניהם זה אסים? או,
K52 כפול 3 K51? נראה, יכול להיות כן, אבל צריך להצדיק, אבל כן. כן, אני חושב שאתה צודק. אוקיי. השאלה הבנתם? הבנתם שאלה? אתה מחזור לשאול פעם? כן, יש לנו חפיסת קלפים, 52 קלפים. מציעים בצורה אקראית שתי קלפים. מה הסתברות ששניהם זה אסים? אסים זה ארבע קלפים מסוימים, יש פה ארבע קלפים שקוראים להם אס. מכל סוג יש אס. בסדר, אמילי? כן, תודה. אוקיי. יפה. אז בוא נפתור את השאלה הזו בשתי דרכים. בוא נשום את זה. נפתור שאלה, השאלה, בשתי דרכים, שני דרכים. אחת, דרך נגיד קומבינטורית יותר, קומבינטוריקה, תעזור לנו. ושנייה, נשתמש בכלל שרשרת שלמדנו עכשיו. כלל שרשרת. ואתם תגידו לי אחר כך מה יותר, נראה לכם יותר פשוט. אז אנחנו נפתור את השאלה בשני דרכים. אחת בדרך כזו סטנדרטית, קומבינטורית, ואחת לפי כלל שרשרת. ובסוף תגידו לי מה אהבתם יותר. בסדר? סבבה. אוקיי, אז בואו נתחיל מפתרון א', בעזרת קומבינטוריקה. פתרון יותר כזה קומבינטורי. אוקיי. חברים, מבקשים מאיתנו לחשב הסתברות של מאורה A. בואו נסמן את זה ב-A. זה A. אז מחשבים מאיתנו לחשב הסתברות של A. תגידו לי כאן, האם מדובר במרחב הסתברות סימטרי? האם אומגה כאן סופי? ברור סופי, 52 קלפים מוציאים 2. והוא סימטרי, כי נתון לנו שעושים את הבחירה בצורה אחידה. אז כאן זה מרחב הסתברות סימטרי. בינתיים גם לא למדנו משהו אחר. אז זה מרחב הסתברות סימטרי. אז זה שווה לגודל של קבוצת אומיגה לחלק גודל מרחב המדגם. תנסו לחשוב מה כאן גודל אומיגה. מה כאן גודל מרחב המדגם? בשיעור 2 ו-4. לא, למה ארבע? יש לך ארבע עשוי. לא, אבל תסתכלי מה מתגם, תסתכלי מה ניסוי. בוחרים באופן אקראי שתי קלפים. את מציעה מחפיסה שתי קלפים. אז כמה תוצאות שונות את יכולה לקבל? כמה תוצאות שונות אפשר לקבל שאם מציעים... אבל זה משנה לך שהאסים הם שונים. לא, אבל... כאילו... לא, אסים בכלל... תסתכלי, באומיגה אין אסים. מה זה אסים? אומיגה זה כל התוצאות האפשריות של הניסוי. נכון, אומיגה זה 52, אני מדברת. לא, לא, זה לא. 2756. תסתכלי, מה הניסוי כאן? את מציעה שתי קלפים. אז כל התוצאות האפשריות שאת יכולה לקבל, הם נמצאים באומיגה. אז אתה מעלה את זה בריבוע. לא, לא בריבוע. בוא נחשוב. את צודקת, את בכיוון, אבל צריך לדייק. אוקיי, מה אנחנו עושים? אנחנו בוחרים שתי קלפים מתוך 52. האם כאשר אתם מוצאים שתי קלפים, חשוב ביניהם סדר או לא חשוב? לא חשוב. או לא חשוב. נכון. אז אנחנו בוחרים שתי קלפים מתוך 52. זה גודל של אומיגה. בוחרים 2 מתוך 52. זה גודל של אומיגה. זה מה שרשמתם? המספר שרשמתם בצ'אט זה זה? לא. זה לא זה? מה זה שרשמתם בצ'אט? אני רשמתי 52 כפול 51. אוקיי. תשים לב, מה שאתה עשית זה יכול להיות נכון, אבל אתה לקחת, עשית חשיבות לסדר. הבנתי. שזה יכול להיות בסדר, אפשר לעשות גם עם זה, עם חשיבות לסדר, אבל בדרך כלל כאשר לוקחים שתי קלפים אין בהם חשיבות, זה קיים אצלך, אז לא משנה. איך אתה מסדר אותם? אבל רשמנו שאנחנו לא מחזירים את זה. אז זה אומר שכן יש חשיבות לסדר. לא. יש חשיבות לסדר, זאת אומרת שחשוב לך מי קלף ראשון ומי קלף שני. אבל זה לא חשוב. כל הקלפים ש... לא, אבל הקלף השני לא יכול להיות הקלף הראשון. לא, זה ברור.
אבל לא משנה מי קלף ראשון ומי קלף שני. זה אותה דבר. אם השאלה הייתה מתי יוצא אס ואז מתי יוצא קין? לא, תסתכלו, אתם קיבלתם שתי קלפים. אם קלף ראשון היה 3 וקלף חמש, שני היה 5, או שקיבלתם קודם קלף 5 ואז קלף 3, זה אותו דבר, יש לכם קלף 3 וקלף 5. אין חשיבות מי הראשון ומי השני, זה אותה אפשרות. בסופו של דבר, ביד, יש לכם שתי קלפים, 3 ו-5, נכון? אני לא משנה באיזה סדר הם הגיעו עליכם ביד, יש לכם שתי קלפים, 3 ו-5. אז בקלפים אין חשיבות לסדר מה שיש לכם ביד. אבל אפשר לפתור את השאלה הזו גם עם חשיבות לסדר, זה בסדר. פשוט בדרך כלל, נקבל אותה תשובה. אבל בדרך כלל, מי ששיחק בקלפים, או שיודע, זה לא משנה באיזה תור הם הגיעו, מה שחשוב זה מה שיש לכם ביד. אז מה שיש ביד 3 ו-5, אבל זה לא משנה 5-3 או 3-5, עדיין יש לנו שתי קלפים. אז אנחנו מניחים כאן שאין חשיבות לסדר. למרות שאפשר להניח שיש חשיבות לסדר, עדיין נקבל אותה תשובה. אז זה פחות קריטי. בואו נסתכל מה יש כאן. בכמה דרכים אתם יכולים לקבל שתי אסים? יש 4 אסים, בכמה דרכים אפשר לקבל 2? זה גם משהו מקדם בינומי. 6? נכון, למה 6? איך עשית 6? אתה צודק. ספרתי. ספרת, בסדר, תסתכלו. מה שעושים כאן, אנחנו רוצים לקבל מתוך 4 אסים, אני אעשה אותם בצבעים. בצבעים, זה נגיד סוג ראשון של אסים, זה סוג שני, כן? זה סוג שלישי, וזה סוג רביעי. אז יש 4 סוגים של אסים, ואנחנו רוצים לקבל 2. אז מתוך 4 סוגים בוחרים 2. אז זה 2 מתוך 4, זה 6. למה זה 6? כי אפשר לקבל אס כזה ואס כזה, נכון? אפשר לקבל אס כזה ואס כזה. אפשר לקבל אס כזה ואס כזה. מה עוד לא קיבלנו? אס אפור ואס אדום, אס אפור ואס כחול, ואס אדום ואס כחול. אפשר לקבל שתי אסים בשישה דרכים. ושש דרכים. אז סך הכל זה 2 מתוך 4. ואז זה יוצא, אם עושים חישוב, 1 חלקי 221. זאת הסתברות לקבל שתי אסים. תסתכלו טוב טוב, ואם משהו לא ברור, תשאלו. הסברת שזה יכול לצאת אותו פתרון אם נפתור את זה, נכון, עם החשיבות. נכון, כי תסתכל, מי שאל, אפיק, תסתכל, זה בלי חשיבות לסדר. אם אתה עושה עם חשיבות לסדר, זה יצא לך כאילו, מה זה סדר? שתי קלפים, אז יש ביניהם סדר, זה 2 עצרת. וכאן, אתה מכניס ביניהם סדר, זה גם 2 עצרת. אז אם אתה תעשה עם סרט, זה מה שאתה תקבל. אבל 2 עצרת ו-2 עצרת תצמצם ותקבל בדיוק אותה תשובה. למה שתיים עצרת? בגלל שאני עושה את זה פעמיים? כי יש לך שתי קלפים, אז יכול להיות זה ראשון וזה ראשון, נכון? תסתכל, איך אתה עשית את זה, תסתכל. אם אתם עושים עם סדר, זה פחות חשוב, אבל תסתכלו. אז קודם כל בוחרים קלף ראשון, זה 52, כפול קלף שני זה 51. אז גם כאן יש לנו שתי אסים, וכאן סדר חשוב. אז אס ראשון זה 4, כפול אס שני זה 3. וגם זה יצא 1 חלקי 221, גם זה נותן אותה תשובה. אז בסופו של דבר, אם תעשו חשיבות עם סדר ובלי סדר, תקבלו אותה תשובה. וכמובן תתקבלו שתי תשובות. כאן בשאלה הזו שתי תשובות הן נכונות, זו אותה תשובה. זה עם סדר, זה סדר חשוב. סדר חשוב. יו, אז גם אם שואלים תרגיל שהוא עם סדר, שאומרים לך מה ההסתברות שייצא בפעם הראשונה אס, ובפעם השנייה 5. לא, זה כבר סדר, ברור שזה כבר סדר בוודאות חשוב. זה בכל זאת משנה איך אני אפתור? אתה צריך לפתור נכון. תסתכל קודם כל, אפיק, אתה שאלת, תסתכל מה לא נכון. קודם כל זה תלוי בשאלה, אבל תסתכלו מה לא נכון. תשים לב בפתרון ראשון. כאן אמרנו אין חשיבות לסדר, וגם למעלה לא לקחנו חשיבות לסדר. כלומר, אמרנו אין חשיבות לסדר גם באומיגה וגם ב-A. זה יצא בסדר. אפשר גם להגיד שיש חשיבות בסדר בפתרון, אבל אז אתה לוקח חשיבות לסדר
גם במחנה וגם במונה, שזה גם נתן אותה תשובה. אבל מה לא טוב? מתי נקבל טעות? אם נגיד במחנה אתה תגיד יש חשיבות בסתר, ובמונה אתה תגיד אין חשיבות בסתר, אי אפשר באותה שאלה בחלק להגיד אני מניח שיש חשיבות לסדר, בחלק מחשובים לא, אז זה יצא לך לא טוב, אי אפשר להרבב. אבל אם אתה יכול לפתור כמו שאתם רואים כאן, להגיד שיש בכל שאלה יש חשיבות לסדר, ואז זה הפתרון וזאת התשובה, או אתם יכולים להגיד אין חשיבות לסדר גם במונה וגם במחנה וזאת זה הפתרון וזאת התשובה. מה שלא טוב להגיד במחנה באומיגה יש חשיבות בסדר וב-A אין חשיבות לסדר, זה לא טוב, זה ייתן לנו תשובה לא נכון. אוקיי, תודה על השאלה. עוד שאלות, תסתכלו חברים, זה פתרון קומבינטורי, עוד מעט תראו פתרון בעזרת כלל שרשרת. זה ברור? קובי, חברים, סרגי, זה ברור? תודה. אוקיי, תודה. אוקיי, אז פתרון ב' בעזרת כלל שרשרת, ואתם תגידו לי אחר כך מה נראה לכם יותר פשוט בשאלה הזו. פתרון ב' כלל בעזרת כלל שרשרת. גם סימנו, כן. אני מזכיר לכם מה זה כלל שרשרת. הסתברות שיקרה A וגם B. אנחנו נרצה שקודם למשל יקרה B, ואז יקרה A ו-B. בתנאי. אוקיי. אז מה אנחנו רוצים לחשב? אנחנו רוצים לחשב שיש לנו שתי אסים. אנחנו רוצים לחשב הסתברות של שתי אסים. אתם מסכימים? מה זה אומר ששתי אסים? זה בעצם אומר, אני ארשום זה ככה. זאת הסתברות שקלף ראשון הוא אס, וגם קלף שני הוא אס. קלף ראשון, אס. וקלף שני אס. מסכימים חברים? הסתברות שנקבל שתי אסים היא שווה להסתברות שקלף ראשון אס וגם קלף שני אס. מסכימים? כאן, או, זה הסתברות של חיתוך. כאן אנחנו נשתמש בכלל השרשרת. ועכשיו זה יצא פתאום מאוד מאוד פשוט. זה מה ש... אני חושב סרגי אמר או מישהו מכם אמר, כלל שרשרת, כלל שרשרת. זה שווה להסתברות של A1 כפול הסתברות של A2 בהינתן A1. אני טוען שכאן חישובים סופר קלים ואתם יודעים לעשות אותם. חברים, מה ההסתברות שקלף ראשון יהיה אייס? אתם מוצאים קלף, מה ההסתברות שהוא אייס? 54. נכון, 52. 52. יפה. זה. חברים, אם אתם מצאתם קלף ראשון, והוא היה אייס, מה ההסתברות שקלף שני יהיה אייס? 351. יפה. מי אמר את הפתרון הזה? סרגי, אתה אמרת או מישהו אחר? מישהו אמר את זה מראש, מההתחלה. לא, אייל, אתה אולי אמרת או אופיק? לא, אייל, אייל, אייל אמר, אייל אמר, יפה. לא, זה לא אליה, אליה. אליה, אמר. אליה, בסדר, אתם רואים, מישהו עשה את זה מיד מראש. יפה מאוד, יפה מאוד. זה פתרון לפי כלל שרשרת. אנחנו פותרים בשלבים שקודם יהיה קלף ראשון, אס, זה 4/52, זה קל, ואז קלף שני חייב להיות אס, בתנאי שראשון היה אס, אז זה 3/51. וזה נותן אותה תשובה. איזה פתרון נראה לכם יותר יפה? עוד פעם, זה אין פה עוד תשובה חד משמעית. במיוחד אתה יכול לבקש מאיתנו גם דרך א' וגם דרך ב' כאילו? לא, בדרך כלל לא. אתם תסתכלו, כל בן אדם פותר מבחן או תרגיל בית בדרך שבא לו בראש. אני מראה לכם גיוון שיהיה לכם יותר קל, אבל אי אפשר לדעת, תסתכל, יכול להיות מישהו, לא יודע, ירשום כל הקלפים ותספור, אבל לא, לא, אי אפשר לדעת. אני מראה לכם פשוט, קודם כל זה היה תרגיל לתרגל כלל שרשרת.
הבנתם? כן. עכשיו רק בוא נתרגל, בוא נעשה סעיף ב'. רגע, רגע, איגור. כן, כן, תשאל שאלה, כן. יש מצב לחזור על הכלל שרשרת? מאיזה מובן? כאן או באופן כללי? או כאן? שה-PA שווה למה שהוא שווה. תסתכל. הסתברות שיקרה חיתוך של שתי דברים, שזה כאילו קשה לחשב, אתה פותר את זה בשלבים, שקודם יקרה אחת מהם, ואז יקרה שני בתנאי שראשון קרה. אתה רואה כאן שואלים אותך, מה הסתברות ששניהם יקרו, שזה קשה. אז אתה אומר, נפתור את זה שלב שלב, שקודם אחת מהם יקרה, ואז שני יקרה בתנאי שראשון קרה. אתה פותר את זה בשלבים. זאת נוסחה לשתיים, ויש לנו את הנוסחה לשלוש. אז זה מה שעשינו כאן, תסתכל. שואלים אותנו מה ההסתברות ששתי קלפים הם אסים. אתה אומר, נעשה את זה בשלבים. שקודם קלף ראשון יהיה אס, ואז שקלף שני יהיה אס, בתנאי שקלף ראשון יהיה אס. זה כלל שרשרת. אתה פותר את זה בשלבים. אוקיי. אולי, אם עדיין יש לך קצת ספק או שאלות, תסתכל בבית. בבית אנחנו שוב נחזור את זה, בסדר? אז אולי בית יעזור לך עוד יותר. חברים, נגיד אני שואל אתכם, מה ההסתברות שאנחנו מוציאים שלושה קלפים ושלושה אסים? מוציאים שלושה קלפים. מה ההסתברות שכולם אסים? מה ההסתברות שקלף ראשון אס, וגם קלף שני אס, וגם קלף שלישי אס? גם כאן כלל שרשרת מה שיעזור לנו. כלל השרשרת. שעשינו בהתחלה. כמו שכאן עשינו. אז קודם כל שכלל ראשון יהיה, סליחה, קלף ראשון יהיה אס, ואז שקלף שני יהיה אס, בתנאי שקלף ראשון היה אס, ואז קלף שלישי חייב להיות אס, בתנאי שראשון היה אס, וגם שני היה אס. למה זה שווה? מי יכול להגיד לנו מזה, למה זה שווה? מה ההסתברות של קלף ראשון אס? 4 מ-52. נכון. כפול הסתברות שקלף שני אס בתנאי שראשון היה אס, אז זה 3 מ-51. ואז קלף שלישי חייב להיות אס בתנאי ששתי ראשונים היו אסים. מה זה? כמה אסים נותרו? 2 מתוך 50. אז זה החלק. האם זה ברור? קובי, חברים, אמילי, זה ברור? אז זה כלל שרשרת, זה כאילו פותרים שאלה מורכבת, חיתוך של מספר מאורעות בשלבים. אוקיי, עכשיו נעשה הפסקה, אבל קודם כל, הבית והאלף, חברים, זה ברור, אם יש למישהו שאלות? אני משאיר לכם את מה שכתבנו, נעשה הפסקה, בבקשה תחזרו ב9:05, בסדר? הפסקה. תודה. תודה חברים. אוקיי חברים, חזרתם? כן, יפה, יפה. אז אנחנו נתרגל, נעשה עוד כמה דברים שאמורים לעזור לנו את הנושא, להבין יותר טוב. אוקיי, אז בואו נמשיך. תרגיל. תחשבו אתם על התרגיל הזה. נתון ש-A ו-B מאורעות בלתי תלויים, לא, סליחה, זרים. מאורעות זרים. מה זה אומר שהם זרים? מה זה אומר מאורעות זרים? אין חיתוך, נכון אמיל, נכון. אז נתון A ו-B זרים. נתון שיש להם הסתברות שגדולה מ-0. שאלה. האם A ו-B בלתי תלויים.
אז נתון שהם זרים, שואלים האם הם בלתי תלויים. מה אתם אומרים? מה האינטואיציה אומרת? האינטואיציה אומרת שהם זרים, לא, שבלתי תלויים. אוקיי, נכון. האינטואיציה כאן, חברים, היא מטעה, כי אנחנו מבלבלים מושגים, כי משהו זר בקבוצות זה אומר שאין להם חיתוך, ומשהו בלתי תלוי זה הגדרה של בלתי תלוי. אז אינטואיציה באמת אומרת, אם יש לנו דברים זרים, אז כנראה הם בלתי תלויים, כי זה דברים שונים, אבל זה לא שונים, זרים זה לא שונים, זה לא ממש שונים. אוקיי, אז זה מה שמבלבל. למה אתה מתכוון ב-P של A גדול ב? שיש לו איזושהי הסתברות שזה יקרה? נכון, נכון, נכון. אז אינטואיציה כאן מטעה, אבל היא מטעה כי צריך על זה קצת לחשוב יותר. תחשבו חברים, מה אתם יודעים? בואו נסתכל זרי, בואו נצייר מאורעות זרי. אוקיי, אז בואו נשום פתרון. פתרון. בואו נעשה קודם ציור. אז זה אומיגה, זה A וזה B. אז הם זרים, נכון? אתם רואים, ציירתי אותם זרים. חברים, תסתכלו, מה זה אומר זרים? זאת אומרת שאם A קרה, אז B לא קרה. ואם B קרה, אז A לא קרה, הם תלויים. מאוד תלויים. כי אם אחת קרה, אז שני לא קרה. זה ש-A קרה אומר לכם ש-B לא קרה. אז קודם כל הם תלויים, אבל אנחנו נעשה את זה מתמטית. אבל זה קל לראות. שוב פעם, אם A קרה, אז B לא קרה בוודאות. אז יחסית קל לראות שהם כן. למה? אבל למה זה בהכרח? כי הם זרים. כי הם זרים, אם A קרה, אז B לא קרה, כי אין להם חיתוך. נתון לך שהם זרים, אין ביניהם חיתוך. אז אם אתה יודע ש-A קרה... כן, אבל צריך לדעת קודם ש-A קרה. בסדר, אבל זה לא מה ש... אמרתי, אם A קרה, אז B לא קרה. עם זה אתה מסכים? כן, אז פספסתי את האם. כן, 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 לא, אם. אם A קרה, אז B לא קרה, אז הם תלויים איכשהו. עוד פעם, זה לא הוכחה, הוכחה היא מתמטית. אבל דווקא כאן, זה יפו. אז עוד פעם, במקרה הזה אנחנו נראה עכשיו שמאורעות זרים שיכולים לקרות, שההסתברות שלהם גדולה מ-0, הם דווקא תלויים. הם לא בלתי תלויים, הם תלויים. וזה קצת נוגד אינטואיציה. לכן חשוב להדגיש בתרגיל הזה, חברים... זה לא אומר ש... כן, תגיד אייל. אתה אומר שאם הם זרים, אז בוודאות, אם אחד קרה, שאני לא קרה? וגם שיש עוד כמה. באותו... נכון, נכון, כי הם זרים, תסתכל. מה זה זרים? אין להם חיתוך. אם אתה יודע שאתה בתוך A, אז אתה יודע שאתה לא בתוך B, נכון? כאילו סטייל אטופלי. כאילו לא יכול להיות ש-A קרה ו... נכון, אם A זה עץ ו-B זה פלי. נכון, נכון. אבל זה לא מתמטי, מתמטי נעשה עכשיו. אוקיי, אז שואלים אותנו, האם A ו-B בלתי תלויים? אוקיי, בואו נבדוק. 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 אתם זוכרים, חברים, אפשר לבדוק או שהסתברות חיתוך שווה למכפלת הסתברויות, או אפשר לבדוק שהסתברות A בתנאי B שווה להסתברות של A. מה אתם רוצים עכשיו לבדוק? איזה תנאי אתם רוצים לבדוק? ראשון. ראשון? בסדר. אז אני משאיר רק אותו. אז נבדוק האם התנאי הזה מתקיים. מה אנחנו יודעים על הסתברות של A? מה אנחנו יודעים? גדולה מ-0? אז הסתברות של A גדולה מ-0 זה נתון. מה אנחנו יודעים על הסתברות של B? גדולה מ-0? נתון, נכון. מה אתם יודעים על זה? אתם יודעים ש-A וגם B, סליחה, אתם יודעים ש-A ו-B זרים. אז מה החיתוך שלהם? מה החיתוך שלהם? 0. לא 0, קבוצה ריקה. קבוצה ריקה. ומה זה ההסתברות של קבוצה ריקה? 0. 0. האם 0 שווה למשהו שגדול ב-0 כפול משהו שגדול ב-0? יש פה שוויון? לא, אין שוויון. אין שוויון.
מסקנה, A וביטוי, השוויון. לא, אני צריך עוד פעם. כן, כן, בסדר גמור, רק נשום. מתקיים, סליחה, לא מתקיים. השוויון לא מתקיים. אני אסביר את זה שוב. מתקיים. ולכן, A ו-B תלוי. ועכשיו אני מסביר. תלוי. אני מוריד סימנים. אוקיי. תסתכלו, כולם. אני מסביר שוב. אנחנו רוצים לבדוק האם שתי מאורעות A ו-B בלתי תלויים. זה מה שמספיק לבדוק. אם שוויון מתקיים, אם הוא נכון, הם בלתי תלויים. אם הוא לא מתקיים, הם תלויים. יפה, מתחילים לבדוק. קובי, תסתכלו. הסתברות של A, מה אנחנו יודעים עליה? שהיא גדולה מ-0. אז זה משהו שגדול מ-0. מה אנחנו יודעים על הסתברות של B? שגם היא גדולה מ-0. אם אנחנו מכפילים שני מספרים שגדולים מ-0, מה מקבלים? גדול מ-0. גדול מ-0, נכון. אז בצד ימני יש לנו משהו גדול מ-0. עכשיו תסתכלו מה יש בצד שמאלי. קודם כל יש פה A חיתוך B. אבל מה נתון על A ו-B? נתון שהם זרים. אז חיתוך שלהם רק חיתוך. זו קבוצה ריקה. אין להם חיתוך, הם זרים. אז הסתברות של קבוצה ריקה זה 0. אז יש לנו כאן 0 שווה למשהו גדול מ-0. זה לא ייתכן. זה לא ייתכן. אז השוויון לא מתקיים, ולכן A ו-B תלויים. עכשיו זה ברור, קובי? חברים? כן, תודה. אוקיי, תודה חברים. אז מה שהתרגיל הזה מלמד אותנו, לא לבלבל בין מושגים. מושג זרים ומושג בלתי תלויים, זה לא אותו דבר, זה דברים שונים, וצריך להתייחס לשניהם בצורה שונה. אז ראינו כאן דווקא שדברים זרים הם תלויים במקרה הזה, בשאלה הזו. אוקיי, אז תרשמו, אני מחכה לחצי דקה ואנחנו נמשיך. כן. נכון, גם פי... לא, זה מה שידוע לנו, תסתכל, קודם כל בטוח, אבל זה מה שנתון, אין לנו נתון אחר, אתה רואה? נתון לנו רק שהסתברות של A גדולה מ-0, אין נתונים אחרים. משתמשים במה שנתון. אז נתון שזה גדול מ-0, נתון שזה גדול מ-0, אז מכפלה שלהם גדולה מ-0. בצד שמאלי יש 0. 0 לא יכול להיות שווה למשהו שגדול מ-0. לכן השוויון לא מתקיים, ולכן הם... אוקיי, בסדר. ואם A ו-B לא זרים, ו-P של A גדול מ-0 ו-P של B גדול מ-0? לא, יכול להיות הכל. יכול להיות תלויים, יכול להיות... כן, כן, זה כבר יכול להיות הכל. אבל נעשה תרגיל דווקא בלי תנאי הזה. נחליף אותו. קודם כל, רשמתם חברים? רשמתם? או תרגיל? זה בעצם...